שבוע הגאווה או אירוע גאווה ראשון בבית שמש. אנחנו רוצים כמובן לדבר על האירוע הזה כי הוא מיוחד ורגיש מאוד. שי טבת ואליס הופמן כאן איתנו, שלום. אהלן. אתם יוזמי אירוע הגאווה הראשון הזה בבית שמש, ואנחנו רוצים קצת להבין מה, מי, מו ואיפה העירייה גם. אז שי, נתחיל איתך. אז באמת, כמו שאמרת, אירוע גאווה ראשון בבית שמש, אירוע ראשון באמת בבית שמש מדבר על הקהילה הגאה, עוסק בה. ובנוסף זה גם אירוע גאווה ראשון דתי חילוני, שבאמת באירוע הזה אנחנו נשים דגש על הקהילה הדתית הגאה. יהיו דתיים באירועים? יהיו דתיים בלי ספק, גם מוזמנים. אליס, את לא גרה בבית שמש. אני גרה במושב צמוד. אבל את חושבת שזה חשוב שזה יקרה בבית שמש? כן, תראה, כשאתה גר במושב שצמוד לבית שמש, אז העיר הגדולה היא בית שמש, זאת אומרת, החיים הם בית שמש, אפילו כאילו אוטובוס, סופר, כל דבר שאתה צריך נמצא שם. טוב, הכרח, הכרח הגדול. לגמרי. בסך הכל גם המעבר הזה כלהט"ב, אפילו ללכת ברחוב שם עלול להיות לא נעים. איך אתם מתקבלים באמת שם, שאתם בבית שמש? הערות, פוגעניות או משהו, או שזה עובר בסדר? תראה, כאילו אני יכול להביא את נקודת המבט שלי, באופן כללי, כשאני עובר ברחוב אני משתדל שלא להראות יותר מדי סימנים של מי אני באמת, כי באמת הרבה פעמים יוצא לנו בעיר כזו שלא כל כך מקבלת, שהאוכלוסייה פחות פתוחה אלינו, באמת לספוג הערות קצת פוגעניות, כך שהרבה פעמים אני בכלל לא יוצא כמי שאני, אלא כיותר דמות נקרא לזה. ופה באירוע הגאווה, ובעצם לומר, לתת את הגב שלו. למה, מעניין אותי לדעת למה הרגשת כתושב בית שמש בנוח או צורך לעשות את זה עכשיו. זאת אומרת, צריך לציין, השתנו דברים בבית שמש בשנה האחרונה. זה קשור לזה? תראה, הכל התחיל... שעתיר חדשה וכדומה? גם. הכל התחיל כזה ממש לפני 3 שנים. אני ואליס הכרנו בארגון הנוער הגאה, באיגי. ממש איתנו קבוצה, ורצנו כזו בדיחה עצובה מצחיקה על אירוע גאווה בבית שמש, שבאותה שנה, באותה זמן, ממש לא חשבנו שזה יקרה, באמת צחקנו, אבל תמיד בלב הייתה את הצביטה הזו של המציאות, שאמרנו שאנחנו לא יכולים להוציא את זה, לא כי אנחנו צוחקים על זה, אלא כי באמת אנחנו פוחדים שיקרה משהו. ובמהלך השנים, עברו 3 שנים מאז, הקהילה הגאה התעוררה, ראינו את זה במחאת השוויון שנה שעברה, ראינו את זה עכשיו בעונת הגאווה עם יותר מ-50 אירועים בכל הארץ, וגם עם באמת, כמו שאמרת, ראש עיר חדשה, אליזה בלוך, שנחשבת ליברלית יותר מראש העיר הקודם, וחשבנו באמת, כל האירועים האחרונים גרמו לנו לדרייב כזה. כן, אליס, שאלתי קודם את שי איך הוא מרגיש להסתובב כהומו בבית שמש. את, מה? חוששת, מפחדת, מסתירה אולי? יש חשש, אני לא אגיד שאין, אני חושבת שרואים התקדמות לאט לאט, זאת אומרת, אני חושבת שעכשיו זה מרגיש הרבה יותר פתוח, אנחנו גם יכולים לזהות כזה עוד אנשים שיוצאים לאט לאט מהארון ברחבי העיר. תמיד יש חשש, זה תמיד מפחיד. אבל אנחנו מתקדמים לאט לאט, אני חושבת ש... אבל הכוונה בסוף שהאירוע הזה, אירוע הגאווה הזה, ייתן בוסט ויוציא אנשים קדימה, שלא יפחדו נכון. לגמרי. אנחנו באים לתת מקום לקהילה הלהט"בית בבית שמש. זאת אומרת, מקום שכרגע יש אותו אולי בקבוצת איגי, וגם זה לכמות מאוד מצומצמת של אנשים. איומים? היו כבר? שמעתם? תראה, איומים... כי אני מוכרח לומר שאני אומר את המשפט הזה, אירוע גאווה בבית שמש, לא חשבתי שאני אגיד את המשפט הזה. תראה, לכולנו זה נשמע קצת ביזרי, אני יכול להודות. אבל איומים לא היו יותר מדי, העירייה לא לוקחת יותר מדי צדדים, אבל לאחר שיצאנו בהודעה לתקשורת שבאמת יש לנו אירוע גאווה בבית שמש, היום, ב-25 ביולי, פנתה אלינו העירייה וזימנה אותנו לפגישה אצל ראשת העיר, אליזה בלוך, ולאחר מכן באמת סוכם בפגישה שלא תהיה תמיכה, אך לא תהיה כזה הפרעה, והכל בסדר, ואז פנו אלינו, לא פנו אלינו, פנו אל ראשת העיר, אליזה בלוך, הסיעות החרדיות, במכתב, והמכתב עסק בעצם באירוע גאווה בבית שמש, ואיים שבמידה והעירייה הולכת לתמוך או עושה משהו למען האירוע הזה, הם פורשים מהקואליציה. מצב מאוד מסובך.
כך שהבנו מה... אתה רואה, אתה חשבת שאיומים זה רק אם יגידו לכם, אנחנו נעשה לכם משהו רע. בוא! זה גם איום, והוא לא, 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 לא פשוט, אבל נכון. אני בטוח שהאירוע הזה יתקיים ויבוא בשלום, ובהצלחה לכם, וכל הכבוד על היוזמה. תודה רבה. על האומץ ועל הכל. תודה רבה. סחתן עליכם, שי ואליס. תודה רבה שהגעתם אלינו לאולפן.